ישר לחצי גמר גביע הטוטו, אז אתה יודע, אז כן התרגשו לחזור, בטח שאנחנו עדיין באווירת מונדיאל שעוטפת אותנו. זה דבר מרגש, זה דבר טוב. אני שמח שהצלחנו להגיע למעמד הזה. בסופו של דבר, כמו שציינת, באמת, להפועל חדרה זה לא עוד דבר של מה בכך, מה שנקרא. בעונת הבכורה שלך כמאמן ראשי, האמנת שתגיע לאפשרות לקחת תואר? את האמת שלא, זאת אומרת, אבל אני חושב שאולי זה באמת, זה היופי. אם אני חוזר אחורה, עשינו קמפיין בגביע הטוטו, קמפיין מושלם מבחינתנו. לקחנו את האפשרות הזאת באמת להתקדם תוך כדי וגם לנסות לתת גם לשחקנים שלנו, שבתחילת העונה זה היה אי שם באוגוסט, את הבמה, והם ידעו לקחת את זה ביג טיים. היום אנחנו כבר בסיטואציה שונה לחלוטין, אבל אני עדיין, זה 2 משחקים לתואר וזה הרבה מאוד. זה כמו שזה קרוב, גם ככה זה רחוק. וככה אנחנו גם מסתכלים על זה מבחינתנו, כמו שאני עושה במהלך כל העונה האחרונה. זה עוד משחק שאנחנו צריכים לדעת לעבור אותו. כבר נגד נתניה, מן הסתם יש איזושהי יריבות נגד נתניה, אבל אפשר להגיד שהפעם חדרה לא מגיעה כאנדרדוג, או שאתה לא אוהב את הדבר הזה? חדרה הייתה ותהיה תמיד אנדרדוג. זה המקום שלנו, אנחנו יודעים את זה. יגאל, אתה מכיר את המועדון טוב. אנחנו לא צריכים להתבייש בזה, וזה בסדר, וזו הייחודיות שלנו. מכבי נתניה זה מועדון גדול, ואני חושב שמכבי נתניה יש לה סגל פנטסטי, מאמן שמטעם המערכת שנכנס ומקבל את המושכות, ואני חושב שיהיה משחק טוב, כמו המשחק האחרון. בעזרת השם גם התוצאה תהיה בהתאם. הפגרה עשתה טוב לסגל קצר כמו שלכם? לוקחים את זה לטובה או שזה קצת עצר את המומנטום? מבחינתי, המשחק מחר, ומה שיקרה ממחר עד הפועל ירושלים, עד המחזור הראשון של הליגה, אני מגדיר אותו על תקן ביצת קינדר. אני יודע איך הביצה נראית, אני לא יודע מה יש בפנים. חד משמעי. לזה אני מצפה מחר, לזה הצוות מצפה מחר, אנחנו מחכים לראות מה אנחנו נקבל מהשחקנים, איך הם יחזרו. אנחנו לא עשינו משחק אימון שנוכל לראות באמת כאילו מה יש לנו. חד משמעי, חבר'ה, אנחנו לא יודעים לקראת מה אנחנו הולכים. אנחנו כן מצפים לראות את השחקנים חוזרים טוב, אנחנו לוקחים בחשבון שהרמת קצבים שסיימנו אותה ויצאנו לפגרה, היא לא תהיה זהה, צריך לקחת את זה בחשבון. אנחנו גם מבינים את החשיבות של המשחק, גם הלחץ של המשחק מחר, גם החזרה שלנו. עוד פעם, כמו שציינתי בתחילת הזה, זה הולך להיות ביצת הפתעה. אני מקווה שזה יהיה משהו מעניין. איך התמודדת עם העובדה שכבר 3 שבועות לא קיבלת ביקורות? יגאל, למה אתה שואל לי שאלות קשות? אתה יודע מה? אני דואג לבקר את עצמי מבפנים. אני לא נח לרגע. אני לא משלה את עצמי. אני יודע זאת אומרת, ברגע שמחר תהיה שריקת הפתיחה, הכל חוזר להיות אותו הדבר. אבל בסדר, אני חי עם זה. אתה מרגיש שהמעמד שלך התייצב? כי בתחילת שנה דובר על מאמן זמני, לא יגיע למונדיאל, כן יגיע למונדיאל, הגעת למונדיאל, עוד מעט אתה מגיע לרבע גמר כבר, אם אתה עובר את המשחק נגד מכבי נתניה. אתה מרגיש שהמעמד שלך אחר, זה כבר משהו אחר, הביטחון שלך, האישי? קודם כל, הביטחון האישי שלי, כן, הוא נבנה תוך כדי תנועה. אתה יודע, אני תמיד בא ואומר שהביטחון מונה לשתי הצדדים. חד משמעי, אני מרגיש יותר טוב. הצוות שלי, זאת אומרת, אני חושב שאנחנו כולנו בתוך המקול הזה, השחקנים, כולנו בתוך הדבר הזה, וזה דבר מאוד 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 חשוב. אני פחות אוהב לדבר על העניין של המעמד שלי. הבטחתי לעצמי שאני לא נותן לזה רגע שזה יעסיק אותי. אני לא רוצה שזה ישתלט עליי. לא מהעניין הזה של כן מדברים, לא, ואני כן מחר יהיה בבית. אני לא רוצה להיות שם. אני פה נטו עסוק בעבודה. לא ללכת עם חלילה, לא לקבל שיקולים מתוך עניין של אם זה משפיע על המעמד. וזה מאוד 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 חשוב לי. אני מאוד מאוד עובד על עצמי עם זה, וככה אני בא גם נקי לאירוע. וזה מאוד חשוב לי, ואני אתכן להמשיך ככה, גם בנושא הזה, גם בהמשך, יהיה אשר יהיה. אתם מגיעים עם מכת פציעות, אתה יכול להגן קצת לגבי הסיכויים של אברמוב ומוחמד ח'טיב לשחק במשחק? כן, קודם כל העניין של פדידה הוא עניין מורכב, המטרה שלנו באמת לנסות להכשיר את פדידה כמה שיותר לקראת תחילת הסיבוב השני. לגבי שאר השחקנים אנחנו נצא לאימון המסכם לקראת המשחק מחר, ואז אנחנו נהיה יותר חכמים. אני מעריך שכל העניין של ההרכב וכל הקבלת ההחלטות הסופית אחרי האימון המסכם נהיה יותר חכמים. זה לא כך קשור, אבל גם דיברת פה עם הביצה, ביצת קינדר וכאלה, אתה מתכונן לדברים האלה שאתה שולף אותם, אתה קורא ספרים, מאיפה זה מגיע?
אני בן אדם שפשוט פולט את כל מה שעולה לי באותו רגע בראש. אם זה עם העופות המפורסמים, ואם זה עם ג'ון מקנרוי, זה הראש שלי ככה, כן? אני בן אדם שאני מאוד אוהב לקרוא ספרים, מאוד, מאוד. רק עכשיו סיימתי את הספר על ברק אובמה, הוא היה ספר מאוד, מאוד מאתגר. אבל כן, אני יודע שנוהגים קצת להסתכל עליי במה שנקרא בחצי עין כזה, אבל... תוך חצי שנה קיבלת חיקוי. אפילו יגאל קיבל משהו יותר גרוע. אבל את האמת היא, וואלה, אני אמרתי לך, כאילו, אם אנשים רואים את זה בתור צבע לליגה, אני אותנטי, זה אסף נימני, מה שאתם רואים, זה מה שאתם מקבלים. אני... בצורה הכי פשוטה בעולם, נהנה, אני חושב שאסור לקחת את הדברים יותר מדי קשה, בסופו של דבר אנחנו עוסקים בבידור, והקהל גם צריך לקחת את זה בחשבון, וגם אני מסתכל, העניין הוא באמת לגרום לאנשים ליהנות, לראות את הדברים בצורה שונה, הדברים לא מכניים, גם הדור שלנו הוא דור קצת יותר פתוח, יותר חופשי, ואני אומר מה שאני חושב, לטוב, לרע, יאהבו את זה, לא יאהבו את זה, אני חי עם זה בשלום, זה הכי חשוב לי. לפני המשחקים נגד נתניה, תמיד יש איזו אמירה של ההנהלה, דרבי השרון, דרבי, להפוך את זה למשהו קצת יותר מיליטנטי, יותר לוחמני שכזה. איך אתה רואה את המשחק הזה? אם יש לזה איזושהי משמעות אחרת? אני פחות מסתכל על מכבי נתניה, אני יותר מסתכל על הפועל חדרה. הפועל חדרה מגיעה לחצי גמר גביע הטוטו. יש לנו זכות ענקית להיות במעמד הזה, במפעל השלישי בחשיבותו. אנחנו נעשה כל מה שמתבקש, כדי באמת לעשות עוד צעד למשהו היסטורי. בעזרת השם, נקווה שנהיה במעמד הזה, יש לנו זכות להיות במעמד הזה, אנחנו משחקים מול קבוצה מצוינת, אנחנו בעצם נהיה המשחק הראשון שיפתח את החזרה מפגרת המונדיאל, אנחנו מתרגשים, ועוד הפעם, נקווה שנצא שידנו תהיה על העליונה. עידו? בבקשה. אתה מכיר את מכבי נתניה? טיפה.